טוב, הגיע לסיום יום האגו. אני רוצה להגיד כמה מילים. בגיל 9 הפכה אותי המורה אביבה לחובב מטרולוגיה לכל ימי חיי. חלום הילדות שלי היה להיות חזאי, ואותו הגשמתי בגיל 20. ככל שהתקדמתי במקצוע, גברה סקרנותי המדעית. הראשונים שבמחקריי נעשו בצבא ביוזמתו ובהדרכתו של נוח וולפסון, אחד על ערפל ברמת דוד ואחד על שקעים שרביים, עוד לפני המאסטר. את המשך הכשרתי במחקר וצמיחת ההתלהבות שלי בתחום, אני חייב לפנחס אלפרט, שהנחה אותי בתואר השני והשלישי. צורך נוסף שביאבע בי הוא הרצון ללמד ולהפיץ את הידע שאני צובר ומגבש לדורות הבאים. הודות ליואב יאיר, שיזם את כתיבת הקורס מבוא למטאורולוגיה, זכיתי לפרויקט שמבחינתי מהווה מפעל חיים. השיתוף עם יואב היה רב נושאי. בין השאר גייס אותי כחזאי החלל העברי הראשון בפרויקט האסטרונאוט הישראלי בחלל, שהסתיים לצערי בצורה כל כך טרגית. תשימו לב איך שהדברים מתקשרים להרצאות ללא תאום ששמעתם בבוקר. כתיבתו של מבוא למטאורולוגיה בגרסתו הראשונה הייתה הצד הראשון שבעקבותיו נשאבתי לאוניברסיטה הפתוחה. גן עדן אנושי זה היה עבורי מקום עבודה אידיאלי. זכיתי להכיר באנשים נהדרים, זכיתי לתמיכה בפעילות המחקרית שגעתה בי מאז ועד היום. תודה מיוחדת על כך לנשות רשות המחקר. אני מרגיש חלק מאוניברסיטה זו היום ואגיש כך לעולם, ומקווה שהאוניברסיטה תוסיף לראות בי ובתחום שאני מייצג חלק ממנה. מאחר והאוניברסיטה הפתוחה אינה מכשירה סטודנטים לתארים גבוהים בתחומי, פניתי בשמחה לשיתופי פעולה עם קולגות שהם גם חברים מאוניברסיטאות אחרות. היה לי העונג לבצע מחקרים עם אורי דיין ונתן פלדור מהאוניברסיטה העברית, ולהמשיך בשיתוף פעולה עם פנחס. שיתוף פעולה יחיד במינו קיים מזה 20 שנה ביני לבין הדסה אהרוני מאוניברסיטת תל אביב. גם פה לא היה תאום, תשמעו את התיאור. הדבר החל כשהיינו תלמידים לתואר שלישי, והיינו מתייעצים בבקרים על כוס קפה בנוגע לעבודת הדוקטורט שלנו. איש לא קרא לנו אז בקפה שהשיתוף הזה יהפוך לעבודת צוות רצופה וכל כך פוריה. אנו חולקים חלומות משותפים ומגשימים אותם אחד לאחד. דני, זה לא חלומות מהסוג שאתה מוטרד מהם, מוטרד. הודות לשיתופי פעולה אלו, זכיתי להנחות סטודנטים בדרכם לתארים שני ושלישי. הם העניקו לי חוויות אנושיות ומקצועיות מרתקות, ותרמו לי ממש כשם שתרמתי אני להם. אחד מהם, צביקה הרפז, הפך לדוקטור גדול, ומהווה היום חלק מהצוות הדס ברוך, בפרט כשמדובר במשימות איכות מיוחדות. ושרק לא תספרו לי שהולך ופוחת הדור. שטויות. אני מודה לחברי ההוצאה לאור שהעבודה איתם על הפקתו הסופר מקצועית של הספר לגרסאותיו, ושארוחות הצהריים המשותפות איתם הפכו את ימי כאן לעשירים יותר, למחלקה ליחסי ציבור, לאסף העומד בראשה ולרכזים שסייעו בהתלהבות להפקתו של אירוע זה, ולחברי הגרפיקה שעיצבו את ההזמנה מאירת העיניים. תודה מיוחדת לדיטה מהספרייה, ששינתה תוכניות במיוחד כדי לשחרר למעננו את העולם הזה, כשהסתבר שהעולם הקטן צר מלהכיל אותנו. תודה לחבריי נוח, קורי, שזה אורי דיין בעברית, פנחס, הדס, אמיר ודני על ההרצאות המאלפות, ולחברים רבים נוספים, נטה, מלי, ערן, דלית, אריאל, גידי ושמחה, שחלקם אגב היו צריכים להתגבר על פחד קהל לא מבוטל. אני מודה שאני נהנה מהיעדר פחד קהל, אבל אני יודע שיש דבר כזה. ועל השותפות ביצירת החלק האומנותי ובביצועו. מקווה שגם הם נהנו כמוני מהחוויה. אני מודה לחברי ועדת ההיגוי, נורית, רונה, עינב, איגור ויואב, ובמיוחד ליוסי ורבין, שיזם את האירוע, דאג לכל פרט, ועיקר הוא כתב את רובה של הפואמה, סימן שאתה זקן. אני מודה לאשתי חנה, שלאחר שחיכתה שנים לרגע בו תזכה סוף סוף לבעל זמין, זימין, מה שנקרא ברוסית, ספגה בהבנה את השקיעה שלי בהכנות לאירוע הזה. מאז גיוסי לצהל ועד היום עבדתי לפרנסתי ולהנאתי,
אבל את מירב מרצי והתלהבותי הקדשתי למחקר. וככל שהידע שלי גדל, רבו השאלות והסוגיות שאותם אני רוצה לחקור. ככל שהידע שלי גדל, כן, השורה היא כבר אמרנו, כיום, כשאני משתחרר מרוב חובות העבודה שלי, בכוונתי להסתער על המחקר, ככל שתתיר לי התשתית הפיזית שלי, בעיקר העיניים, וכמובן, ככל שאתפנה מטיפול בנכדים, שילדיי דרור ונועה מכינים לי. תודה לכם, היושבים כאן, על שבאתם מכל קצוות הארץ להשתתף בחגיגה שלי. כולכם יקרים לי אחד לאחד. זהו.